שלום וברכה. השבוע אנחנו נדבר על הנושא של גרמה בנזיקין. יש גרמי, יש דבר הגורם לממון. זה קשור לסימן רז, ששם הקצות מביא בספקות מי"א לגבי תשובת הראש, שאחד ביקש מהשני שיש לו פרה שישחוט אותה בגלל שהוא רוצה לקנות ממנו את הבשר, והמוכר לא רצה בגלל שאולי היא תצא טרפה, אז הוא אומר, אני קונה ממך את זה, אם זה יצא כשר אז במחיר הזה, ואם זה יצא טרף אז גם יותר מה ששווה טרף רגיל. אז השאלה אם ההתחייבות הזאת תופסת או לא, בסוף זה באמת יצא טרף והוא רוצה להתחרט, אז הנידון אם יש פה אסמכתה או לא אסמכתה, זה נידון אחד. אבל חוץ מהנושא של אסמכתה, יש פה נידון מצד דינא דגרמי. אז כדי להבין מה זה גרמי, שזה בעצם הקצות שואל למה הוא לא חייב מצד דינא דגרמי, והמסקנה של הקצות היה שהוא לא חייב בגלל שרוב הבהמות כשרות, אז זה לא נקרא שהוא גרם לו נזיקין. אבל נסביר בכלל מה זה נקרא גרמה ומה זה גרמי, מה זה גם דבר הגורם לממון. בכל אופן, אז כך, הדין הוא שגרמה בנזיקין פטור אומנם כבר אומרת אבל כמה שפטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. ניתן דוגמה מה זה גרמה. גם אחד מהדברים זה נגיד הגמור אומרת שהוא פותח גדר לפני בהמת חברו. זאת אומרת, נגיד אם אדם הלך למקום של השני ופתח את הדלת ופורץ גדר לפני בהמת חברו, הבהמה ברחה. יכול להיות היום נגיד אנשים יש להם כלבים, אחד פתח את הדלת והכלב ברח. אז הוא לא גנב את הכלב, הוא לא נגע בכלב, הוא רק פתח לו את הדלת ועל ידי זה הכלב ברח, וממילא נגרם הפסד לבעל הבית, שנעלם לו הכלב או נעלם לו הפרה. אז זה גרמה בנזיקין, היות שלא עשיתי מייסה בידיים, וזה גם לא ב100% בטוח שזה היה קורה. יש הרבה פעמים בהמות חוזרות לבד לבית שלהם, אוהבים את הבית שלהם, אז ממילא זה פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. אבל יש מקרים שזה נקרא גרמי. גרמי זה נקרא שהנזק הוא יותר ודאי, ויותר שאני עשיתי את זה. בדיוק את ההגדרות בין ההבדל בין גרמה לגרמי, יש בזה אריכות גדולה ויש בזה גם מחלוקות. זה מופיע בסימן שפ"ז בשולחן ערוך וכו' משפט באריכות גדולה. אבל בעיקרון זה דבר שזה יותר בטוח, שזה יותר עני, למרות שזה עדיין בגדר גרמה. זאת אומרת, זה לא שזה מייס בידיים. יש מושג שאדם מזיק בידיים. מזיק בידיים זה שלוקח משקפיים של השני ושובר את זה, זורק את זה לרצפה והזכוכיות מתנפצות. זה מייס בידיים. כל דבר שאדם עשה בידיו או בכוחו, זרק חץ על דבר, זרק את הדבר על הרצפה, אז זה נקרא מעשה בידיים, זה מזיק בידיים. אבל כל דבר שנעשה בגרמה, זה נקרא, אבל בגרמה יש שתי דרגות. יש דרגה של גרומה, שנקרא גרומה, שהוא פטור בדיני אדם, ויש דרגה שנקרא גרמי. הדוגמה של גרמי זה נגיד אדם ששורף שטר חוב של חברו. נגיד, ראובן הלווה לשמעון $100,000, ועשו על זה שטר. יש שטר חוב עם שתי עדים שחתומים שהוא הלווה לו $100,000. בא לוי כעת ושרף את השטר. עכשיו ראובן לא יכול ללכת לגבות משמעון, אבל ששמעון יכול להכחיש. זה מעשה החוב הוא חוב. שמעון חייב לראובן אם יש שטר או אין שטר, ואם הוא אדם ישר הוא ישלם לו את החוב גם בלי השטר. אבל יכול להיות שהוא לא יהיה ישר, וברגע שלא אין שטר אז הוא לא ישלם. אז זה נקרא שעשיתי לו נזק, זה גם בגרם, אבל זה לא ברמה של גרמה, זה ברמה יותר ודאית, יותר קרובה, וזה נקרא גרמי, ולהלכה קיים לנו שגרמי חייב. למעשה יש בזה גם מחלוקת עם הדין של גרמי, זה דין דאורייתא, ככה גם מבואר בשיטת הרמב"ן. שיטת השח שדין דגרמי זה גם שבעצם מדאורייתא היו פטור, רק מדרבנן כנסו שגרמי חייב. אבל בכל מקרה גרמי הדין הוא שהוא חייב. וגרמה זה רק חיוב בדיני שמיים ופטור בדיני אדם. ויש מקרה שלישי שזה נקרא דבר הגורם לממון. דבר הגורם לממון, האם כממון דמה או לא, זה לפעמים, זה דבר שבעצם הוא לא שווה כסף, אבל זה דבר שאני יכול להרוויח על ידו כסף. למשל, מה הדין אם אדם גנב
לחם, הוא הלך למכולת, הוא גנב לחם, הוא גנב חלה יפה, לפני פסח, הוא גנב אותה. ממש ככה, שבת לפני פסח, כמו השנה שיוצא, אז הוא הלך וגנב לחם ולא שילם. ובסוף הוא החליט שהוא לא אוכל את זה. הוא לא אוכל את זה, אבל הוא גם לא ביאר את זה, הגיע פסח, צריכים לבאר את החמץ, הוא לא ביאר את החמץ. הוא השאיר את זה אצלו בבית, אז הוא עבר על איסור שבא להימצא, ואחרי פסח אסור לאכול את הלחם הזה, שזה חמץ שבר עליו בפסח. עכשיו הוא רוצה אבל לעשות תשובה כעת על האיסור גזל. וכל לאו של גזל זה לאו הניתק לעשה, מצד אחד כתוב לא תגזול, ומצד שני אני יכול לתקן את זה על ידי והשיב את הגזלה אשר גזל. אז אם אני בא ורוצה לתקן את זה, אז אני יכול להחזיר את זה. עכשיו, אני יכול להחזיר את ההאכלה, הטעימה הזאת, אבל עבר עליה 7 ימים. נגיד שהיא עוד אפילו טעימה, הוא שם אותה בפריזר. אחרי פסח אני רוצה להחזיר אותה, ולקיים את והשיב את הגזלה של גזל. או שאני נגיד לא, זה אסור בהנאה. אז אם זה אסור בהנאה, אז אתה לא יכול לקיים בזה. אתה צריך לקנות חלה אחרת, או לתת לו כסף. התשובה היא שאפשר. אם יש לך את החלה הזאת עצמה, זה אפשר. זה מה שגזלתי, זה החפץ בעין, מה שנקרא. זה אותו חלה, זה לא חלה אחרת. אז אני יכול להחזיר אותה למרות שהיא אסורה בהנאה. אבל אם החלה הזאת לא קיימת כבר, אני לא יכול להביא חלה אחרת שהיא נאסרה מצד 5 שבוע בפסח. בשעה זה לא שווה כלום. כשגזלת זה כן היה שווה, ועכשיו זה לא שווה. אבל אם זה אותו חפץ, אז כן. אז מה יהיה אם אחד נגיד גזל חמץ, עבר עליו הפסח, ואחרי פסח בא החבר שלו ושורף לו את זה. אז מה שקורה, שהוא כבר לא יכול להחזיר דבר שלא שווה, ועכשיו הוא כבר צריך להחזיר דבר שכן שווה. אז האם הוא חייב לשלם לו את המחיר של החלה הזאת? זה כבר נקרא משהו שלישי, זה לא גרמה, זה לא גרמי, זה נקרא דבר הגורם לממון. יש בזה מחלוקת אם דבר הגורם לממון כממון דמי או לא, להלכה קיים לנו שדבר הגורם לממון לאו כממון דמי. אז ממילא פה זה נחשב כדבר הגורם לממון, שזה בעצמו לא שווה, זה רק שווה שאני גורם לממון, הוא רק שווה שזה גורם לי שאני יכול לקיים על ידו השבת הגזלה, אבל הוא עצמו לא שווה, אז על זה לא צריך לשלם. בכל אופן, נחזור לענייננו, מה שהקצות מביא בסימן רז, מה הדין אם אני מבקש מישהו לשחוט לי את הפרה ואני מתחייב לך לקנות אותה גם כשהיא טרפה, זה יוצא שאני בגללי שהוא שחט, אז יש מקום לחייב אותו מצד גרמי. יש גם, הוא שואל גם מצד ערב, אבל לא נערבב את הדברים, ונתרכז בנושא של דין דגרמי. אז זה התשובה, של דין דגרמי, של הקצות הוא, למה גרמי? בגלל שאני גרם, בגללי הוא שחט, אז שאני חייב כמו דין דגרמי. דוגמה לזה הוא מביא, נגיד אם בן אדם הוא מביא 2 דוגמאות. נגיד בן אדם יזמין ברית אצל קייטרינג, הוא הולך לקייטרינג והוא מזמין ברית. מחר בבוקר אני עושה ברית לבן שלי, הוא מזמין אצלו את הסעודה. טוב, הוא הזמין, ואחר כך בבוקר הוא לא בא לקחת את המוצרים, אז שואל אותו למה לא? הזמנתי לך לקחת את מישהו אחר. לא תזמנת מישהו אחר, אני הוצאת לי הוצאות, אני בגללך עשיתי, בישלתי, עשיתי, קניתי, כל הדברים האלו. איזה דין זה? זה דין דגרמי. ושבעצם לא התחייבתי לך בקניין ולא קניתי את הדברים, רק בגללי אני הפעלתי אותך, אז זה נקרא דין דגרמי דחייב. אז שואל הקצות, כשאני אומר לך, מה ההבדל אם אני אומר לך, תכין לי ארוחת בוקר, ובין אם אני אומר לך, תשחוט לי את הבהמה, שאני אהיה חייב מצד דין דגרמי. ובראש מבואר שפטור שם. התשובה היא, שרוב הבהמות כשרות, ואם רוב הבהמות הן כשרות, אז זה מועיל. טוב, עד כאן זה דברי הקצות, יש לזה המשך, וזה יהיה בשיעור הבא, נדבר על דברי הנתיבות. בעזרת השם. כל טוב.